אני מבקשת מכל הקהל לשבת. אלה שעומדים במעברים, חשוב לנו שתשבו כבר.
ערב טוב, הורים, מורים ואורחים יקרים. הערב הזה בעל ניחוח מיוחד. אנו בוגרים על סף דרך חדשה. סוף הוא תמיד גם התחלה, וכמו כל התחלות, נתחיל בברכות. אנו מתכבדים להזמין את מנהלת בית ספר, גנית ויינשטיין, לפתוח את הערב. ערב טוב. למעשה אני אמורה לפתוח את הערב, אבל את הברכה שלי אני משאירה לסוף. אז קודם כל אני רוצה לומר לכם שאני מתרגשת הערב, כמו שאני מתרגשת למעשה כל סיום בכל מחזור. ובמחזורים האלה שקיבלתי אתכם עוד בכיתה א', אז ברור שההתרגשות היא גדולה ומכופלת. נמצאים עמנו הערב הרבה מאוד אורחים. נמצא איתנו מר ג'רבי, נציג הרשות המקומית. נמצא איתנו אורח כבוד שהתרגשנו מאוד מאוד לראות אותו הערב, את מר עובדיה אביחן, שליווה אותנו במשך כל השנים שהיינו פה. נמצאים כאן הורים, מורים, תלמידים, ואת כל השאר אני אזכיר אחר כך בברכה. אני מתכבדת למעשה להזמין לבמה את מרדכי ג'רבי לשאת את דברו. מנהלת בית הספר גנית, ידידי עובדיה וכן, מורים, מחנכים, הורים ותלמידים יקרים, יש לי העונג והכבוד להביא את ברכת ראש עיריית בת ים מר אהוד קינמון, אשר נבצר ממנו לבוא הערב, ולברככם. עד שעה 12 היה אמור לבוא לכאן, וביקשני, ואני שמחתי על כך, להביא ברכה חמה שלו ושל עיריית בת ים כולה ביום סיום מחזור לימודים שלכם. 8 שנות לימוד של עשייה חינוכית אינטנסיבית ומאומצת, 8 שנות לימוד של מאמץ גדול של הורים, של המורים, של המחנכים ושל המנהלת, ושל תרומה גם של עיריית בת ים, אגף החינוך, הביאו לידי כך ששם בית ספרכם יצא לגדולה ולשבח, לשבח בכך אשר ידע לשלב את החינוך האסתטי והחווייתי בצד החינוך להישגים לימודיים. אין ספק שאתם צוידתם במיטב החומר הלימודי, החינוכי והרוחני שיצעיד אתכם הלאה בהמשך דרככם. אני מאחל להורים שתרבו נחת מהמשך בניכם ועשייתם ולימודיהם וקידומם. אני מאחל למחנכים, למנהלת ולמורים ולכל אלה אשר תרמו מבחינה חינוכית המשך עשייה חינוכית. לתלמידים שהתקיים בכם הכתוב, והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. עלו והצליחו. תודה למר מרדכי ג'רבי שנשא את דברו, וכפי ששמעתם והבנתם, ראש העיר מר אהוד קינמון אמור היה להיות, ובדקה 90 קיבלנו הודעה שהוא לא יוכל להגיע. אני מבקשת ממר עובדיה אביחן לומר לנו כמה מילים כדי להמשיך לחוש אותך. ברשות מנהלת בית הספר, הגברת גנית,
יושב ראש ועד ההורים, מר להט, ידידי וחברי, מנהל המחלקה לתרבות של עיריית בת ים, מר ג'רבי מרדכי, מר יוסי משיח, מחנכים, מורים, הורים ובוגרי המחזור. מה אברך את בית ספר מאיר ולא יתברך? לברך אותו במנהלת, הלא יש לו את המנהלת בדמותה של גנית ויינשטיין. לברך אותו במורים ובמחנכים טובים, הרי יש לו את המורים ואת המחנכים הטובים. לברך אותו בוועד הורים פעיל, הלא יש לו ועד הורים בראשותו של משה להט, אשר עושה הכל למען בית הספר. לברך אותו בתלמידים טובים, יש לו גם את התלמידים הטובים. ולכן ברכה אחת, שימשיך בית ספר מאיר ויהיה שמו נישא, לא רק כפנינת הכתר של מערכת החינוך הבת ימית, אלא יהיה מעבר לבת ים, ויהווה מבחינה זאת פנינת הכתר של מערכת החינוך של מדינת ישראל. ולכם הבוגרים, עלו והצליחו בדרככם להר. בית ספר מאיר הוא לא סתם בית ספר, הוא דרך חיים. בשבילנו הוא בית, ולב הבית הרי היא מנהלת בית הספר. גנית, בבקשה. טוב, אחרי קריאה שנייה ושלישית הגיע תורי. אז כפי שאני נוהגת בכל שנה, בהזדמנות חגיגית זאת, גם להודות וגם לברך, אני שמחה על העונג. ניגשה אליי, אני רוצה רק לומר לכם שניגשה אליי בתחילת הערב אחת התלמידות ואמרה לי, גנית, אני מתלבטת אם אני רוצה שאת באמת תדברי או לא. כי מצד אחד הייתי מאוד רוצה לשמוע מה תגידי לנו. מצד שני, כשתגידי, נבין שזאת פרידה. וזה בלבל אותי לגמרי. כי אם היה לי קו מחשבה מסוים, זה למעשה פתאום ניווט אותי בלחשוב מה להגיד שישמע נכון, שלא ישמע פרידה, ויחד עם זאת ימשיך ללוות בהמשך הדרך. וזה תמיד קשה. אבל אין ברירה. גם בימים כאלה, גם בהתחלות, גם בפרידות, יש משהו מיוחד. ואתם עוזבים משהו מיוחד והולכים למקומות אחרים, ואני בטוחה שכל אחד מכם יהיה שליח של המשהו המיוחד הזה, שזה הוא עצמו. ואני מאוד מאוד מקווה שבכל מקום שיציבו לכם יעדים אחרים, מטרות אחרות, כיוונים אחרים, אתם תמיד תזכרו ותמיד תיקחו את אותם דברים נפלאים שאנחנו בכוחות משותפים ובהרבה מאוד אהבה ניסינו להביא לכם, להציע לכם, להכיר לכם. וקודם כל, כפי שאמרתי, היו אתם. היו בני אדם, ענו קודם כל על הציפיות של עצמכם. אחר כך נסו לענות על הציפיות של האחרים. ואם תהיה נקודת מפגש בין הציפיות שלכם לבין ציפיות האחרים, זכתה החברה. כי אני בטוחה שהציפיות שאתם תציבו והיעדים שאתם תציבו הם היעדים שמדינה, עיר, בית ספר, חברה צריכים להציב לעצמם. כי כשליוויתי אתכם וראיתי אתכם בעבודה, ראיתי את הנושאים הנפלאים שחקרתם, ראיתי איך חנכתם, ראיתי איך ניקיתם את בית הספר וסידרתם, ראיתי אתכם במצבי לחץ, במצבי שמחה, במצבי מתח, במצבי פיזור אפילו. ראיתי בני אדם נפלאים, פרחים שיוצאים, ואני מקווה שכך תמשיכו. אני גם מקווה שתחזרו אלינו, כפי שאנחנו זוכים לקבל את כל הבוגרים שלנו. כמעט יום יום מגיעים לבית הספר לצלם תעודות. להשאיר לנו את אותם פירות, את אותם מטרות שהציבו להם במקום אחר. ולכן ילדים, אני מאוד מקווה
שהערב הזה יסמל משהו, אבל יחד עם זאת לא תהיה פרידה במלוא מובן המילה. כי אני מקווה להמשיך לחוש אתכם, לראות אתכם ולשמוע אתכם גם בעתיד. כי מכם אני מצפה לזה, ואני בטוחה שגם אתם מצפים לסיפור הזה. ועכשיו למעשה הגיע תור התודות, ואני רוצה להודות. אני רוצה להודות לכל הצוות הנפלא שיש לי. אני רוצה להודות לסגנית שלי, למרגלית. אני רוצה להודות לצוות המורים הנהדר והנפלא והמובחר שעובד בבית ספר מאיר. צוות מורים שמגיע ממרחקים, מסור, משקיע שעות של עבודה, הרבה מאוד חשיבה, ואני חושבת שמשיג הרבה מאוד מטרות. אני רוצה להודות לוועד ההורים הנפלא של בית ספר מאיר, משה להט שעומד בראשו, לאליס שנמצאת פה איתנו, לוועד הורי כיתה ח' שעמלו כל כך קשה. אשתו של חיים ניגשה אליי היום ואמרה לי, מה יהיה על הגנית? הוא יפסיק לחלום על בית ספר מאיר בלילות. אמרתי שעכשיו יתחילו לשלוח את הנכדים, הגיע הזמן. אני רוצה להמשיך ולהודות, נמצא איתנו גם יוסי משיח כאן, נציג העירייה שבמשך כל השנה הסתובב סביבנו, פעם באהבה, פעם בכעס, פעם בחיוך, אבל הוא איתנו והוא שלנו. ואני רוצה באותה הזדמנות להודות לו על כל העבודה שהוא עשה כל השנה. אני רוצה להודות באופן מיוחד למחנכות של כיתות ח', ליפה אורן ולגילת, שלא רק עשו עבודה נפלאה בכיתתן, אלא הם עשו הפעם דבר שאני אישית רוצה להודות עליו. אני רוצה להודות לכם על כך שהעמדתם כאן מופע והכנתם כאן ערב מבלי שאנחנו בבית הספר נרגיש זעזועים, מבלי שאנחנו נרגיש שאי אפשר לגמור את השנה בצורה מכובדת, ואני אישית יכולתי לסכם את השנה בכל מה שהייתי צריכה בתור בית ספר. אני רוצה באמת להודות לכם על כל העבודה הנפלאה. אני רוצה להודות ולהזכיר, נמצאת איתנו כאן נורית בראלי, שהייתה יועצת בית הספר במשך שנים, ומורה לאנגלית, ועד היום אנחנו לא מוותרים עליה, נורית. אנחנו שמחים שאת איתנו. אני רוצה להודות למזכירות בית הספר, לשרה ולאתי, שמה היינו עושים בלעדיהן? אני רוצה להודות לדוד השרת, אני רוצה להודות לאחות בית הספר, לרינה, ובאמת אני רוצה לקוות, אני עכשיו פונה אליכם ההורים, אני רוצה להודות לכם שניתנה לנו ההזדמנות לעבוד עם הילדים שלכם. אבל יחד עם זאת, אני מבקשת, אני ממש מבקשת, שתלוו אותם בתמיכה, בעידוד, בהבנה. הילדים היום יוצאים ממצב מסוים, עוברים למצב שונה, רק העידוד שלכם והתמיכה, האהבה וההבנה יוכלו להמשיך ולהעמיד אותם על הרגליים. אל תכעסו עליהם, גם אתם הייתם בגילם. גם אתם בגיל הזה עשיתם לפעמים דברים שלא ההורים קיבלו ולא החברה קיבלה. לפעמים התמרדתם מעט. אני מבקשת הבנה. ואני מאוד מקווה, הערב הזה קם וקיים בזכות המורות ובזכות הילדים. אני מאוד רוצה שתעודדו אותם במשך כל הערב, כי הם עבדו קשה מאוד על מנת שיהיה לנו ערב כזה. בהצלחה ולהתראות.
מכתב פרידה מאת מורותינו הביישניות הטורחות מאחורי הקלעים. שעה של סיום היא תמיד שעה של חשבון נפש, ויורשה לנו לא להיות צנועות, ולו רק הפעם. במבט לאחור נראה לנו שיש לנו במה להתגאות. במשך השנים בהם ליווינו כיתות אלה, שמנו דגש על חינוך, כי חשוב היה לנו להוציא קודם כל בני אדם, ורק אחר כך תלמידים. ולא שיש לנו במה להתבייש, הבחינות הפסיכוטכניות הוכיחו שכיתות אלה נמצאות הרבה מעבר לממוצע הארצי. בית ספר מאיר הוא דרך חיים, בית ספר ששם דגשים על תרבות ואומנות, מפתח את הילד על פי יכולתו, רצונו וכישוריו. ואכן, כל פעם שאנו יוצאים מחוץ לבית ספר, אנו באים על שכרנו. ואם נזכיר רק את הטיול לאילת, בו הוכיחו רוב הילדים בגרות והושיטו יד אף מבלי שנתבקשו. וכמה מילים להורים. יש לכם ילדים נפלאים, והם חומר ביד היוצר. מה שתשקיעו בהם, את זה תקצרו. אנו יודעות שכל פעם שקשה, קיימת נטייה להאשים את כל העולם. אנו מקוות שתזכרו לבדוק מה אתם עשיתם לשיפור ותיקון המצב. ולא נותר לנו אלא להודות לכל המורים שמשכו איתנו בעול, ובעיקר לגנית, שתמיד ידעה לעודד ולתמוך, וכמובן לחני ולישראלה על התפאורה. אנו מודים להורים. אנו מודים להורים שהיו איתנו לאורך כל הדרך ותמכו בכל שיגעון, גדול כקטן, ובעיקר לריקי כהן, משפחת נוחר, משפחת לוי, משפחת לייף, משפחת נונו, משפחת מיצ'ניק ומשפחת אסה. ומילה אחרונה לתלמידים. מכל הלב עלו והצליחו וזכרו, חיוך ומילה תודה פותחים את כל הדלתות. דלת בית הספר תמיד פתוחה. וישר כוח מיוחד לנירית שידעה להושיט יד, לליזה אוחנה על החיוך והעזרה, לאלי ושרון שהדפיסו את ההצגה, לצליל והילה משולם שהרקידו. כל לחי עלו והצליחו. עכשיו, דבר, לדברי הורים. את דברי הורי בית הספר יביא יושב ראש ועד ההורים משה להט. את דברי הורי העולים... איפה זה? הורי בית הספר. את דברי הורי בית הספר יביא יושב ראש ועד ההורים משה להט. עד שמשה יבוא, אני פשוט רציתי בסוף להודות לכל אלה שטרחו והכינו את כל מה שמסביב. אבל הרגשתי מאוד לא נעים, ואני חייבת, כמו תמיד, לציין שאת מה שאתם רואים פה סביב, זה כמובן עבודתם של ישראלה, המורה לאומנות, ושל חני, ופשוט, אימן הסליחה אם לא ציינתי את זה קודם. כולם קצרי רוח, ואני לא אאריך יותר מדי. רציתי להביא בשם כל הורי בית הספר ברכה לכל המחזור הזה. כמו שאתם יפים היום, אתם גם בוגרים, לא יודע למה קוראים לכם ילדים. עלו והצליחו, ותזכרו תמיד שתצטרכו סיוע, יש לכם גם את צוות המורים הנהדר של בית הספר, ואנחנו גם נהיה לרשותכם בעצה טובה. עלו והצליחו. ונקנח בדברי הורי כיתה ח'. בשם הורי כיתות ח', חיים לוי. ערב טוב למשפחות הבוגרים, נציגי העירייה, לכם הבוגרים ולכל משפחת בית ספר מאיר. שגם אנחנו ההורים הרגשנו שאנו חלק משפחה גדולה זאת. עקב הפעילות והמעורבות שלנו בבית הספר, וכמובן היחס לו זכינו מצד הנהלת בית הספר והמורים. ברצוני להודות למחנכות יפה וגלעד, שעבדו קשה במהלך כל השנה, ובמיוחד לקראת ערב זה. ולכל מי שטרח כדי להעמיד ערב זה, והם רבים. לכם הבוגרים, דרך צלחה והמשך עבודה פוריה.
תודה רבה בשם כל ההורים. גם להודות לאילנה על התפאורה. ואחרונים חביבים, תלמידי המחזור. בשם המחזור תישא דברים נירית טננבאום. הורים, מורים, אורחים ותלמידי המחזור. היום הוא רגע מיוחד עבורנו. אנו מסיימים שלב בחיינו ועומדים בפתחה של תקופה חדשה. במשך 8 שנים השקעתם וטיפחתם אותנו, ועכשיו תורנו להוכיח שכל מה שהושקע בנו לא היה לשווא. אנו מקווים שלא נאכזב ונעביר את רוח בית הספר וייחודו בכל מקום בו נלמד. תודה מיוחדת למחנכות שלנו וסליחה על הרגעים הקשים. ולכל הבוגרים, עלו והצליחו. את הברכות יסיימו תלמידי כיתה ז'. להם אנו משאירים לשמור על בית הספר ולשמש דוגמה. אתם עוזבים, ואנו למעשה מאושרים, כי מעכשיו אנו השליטים והחזקים שירביצו לקטנים, שיעשו את המוות למורים ולא יכינו שיעורים. אך לא באנו לדבר על חיינו הטובים, באנו לדבר על הזמן שאתם הייתם השליטים החזקים, שירביצו לקטנים, עשו את המוות למורים ולא הכינו את השיעורים. משלום כיתה א' ויסודות האלף ב' ובראשית כיתה ב' כאשר קיבלתם את התורה. בכיתה ג' כשנכנסתם לחוגי עניין, ובד' חגיגת הניקיון. חצרנות, סדרנות, לקרצף את הבית ספר ולנקות את החצר. בכיתה A לומדים אנגלית, מזל שלא לומדים צרפתית. בכיתה ו' המזרח הרחוק, לומדים על יפן. עוד לא הבנו למה. בכיתה ז' מאיימים המורים בקשר לתיכונים, בין מסמת למסמר, למסמם ולהכוון. כיתה ח' שליש ראשון, מבחנים ועוד קצת מבחנים, רק כדי להגיע לתעודה הנחשפת. מילטון, שזר, רמת יוסף, הנדסאים, ומן הסתם עוד. בשליש שני, לאחר פסח, לא לומדים ולטקס הם מתכוננים. גילת ויפה לוחצות, ולעת זקנה, כיתות ח' למדו לשיר ולרקוד. וכך אנו מבזבזים את זמנכם. אתם מתעצבנים. רוצים לראות הצגה? ולמעשה רואים ילדים. בברכת הצלחה מאיתנו כיתות ז' לכיתות ח'. ולהתראות כאן באותה שעה בשנה הבאה. ועכשיו לחלוקת התנ"ך, שי עיריית בת ים ושי ועד ההורים. אנו מזמינים את ראש העיר, גנית, גילת ויפה, ונציג ועד ההורים צביקה נוחר לבמה. אמסלם איציק, דארי ריקי, אשכנזי מוטי, זה שלך לפני לאילן, זה בסדר? שמוליק, בן אברהם טל, אתי, שירי, בר אלמוג, בראשית ג'נט, שירי, אתי, בהצלחה. גואטה ורד, אריקה,
איתן, גבע אמיר, אמיר, גרינשטיין כפיר, זריאן אורנה, רובי, רינת, חסון מזל, טננבאום מירב, רונן, שרון חייט, כהן דביר, כהן ליזה, נירית, שלומי, לינדר אלעד, מוסרי אביבה, כהן טובה, מוסרי אביבה, מיצניק יעל, מיקי, שלומי לחייני, מימר שנית, מן קרן, תודה רבה. אני שקרה לך? לירון, מימר שנית, רויטל, משולם הילה, נונו רינת, רפי, כפיר, רינת, סלם רפי משען, מיכל, מיכל פרץ, שי נגר,